שלום לכולם, היום אני אראה לכם, כאן אור ממג'יק מניה, יש גם את פלג, אתם מכירים אותו, הוא עושה את הקלפים של החבילה משנה צבע, כל הכבוד לו, אחלה גבר, אני אוהב אותו, לא במובן, סתם לא. אוקיי, אז בואו נתחיל. היום אני אלמד אתכם משהו שנקרא שרלי ארקאט. אוקיי, אז בואו ניקח חבילה, אני אקח את The Blue Ice Deck. אוקיי. אוקיי. מה יודע, אני אעשה את הקלפים שאני לא רוצה. אוקיי. אוקיי. עכשיו, בשביל ללמוד, מה זה שרלי ארקאט? זה הנה. אוקיי. אוקיי. זה שרלי ארקאט. אוקיי? אוקיי, אז איך עושים את זה? דבר ראשון, מחזיקים את החבילה ככה. ואז אתה רוצה להגיע למצב כזה. אז שזה לא כזה מסובך. אז אני שמאלי, אז נסו להתעלם, אבל סתם. אני שמאלי, אז מה זה דוק? אוקיי, אז אתה מחזיק את החבילה ככה. ככה. ואז אתה לוקח את הזרת ואת האצבע ומרים. אתה מחזיק את החבילה, שם את הזרת ואת האצבע, עם הגוזל אתה תופס בקלף האחרון ומייצג את זה. אוקיי? אוקיי. ואז אתה פשוט מרים חלק מהחבילה, ואם תסתכלו, אוקיי, ואז אתה לוקח את האצבע שלך ומרים את החלק הנותר. אני מקווה שלא שמעתם, אני אסביר את זה יותר טוב אחר כך. ואז אתה סוגר. אוקיי. אז אתה מחזיק ככה, שם את הזרת ואת האצבע, מרים עם האגודל, לוקח חלק מהחבילה, ואז עם האצבע אני מרים את כל שאר החבילה וסוגר. אוקיי? אוקיי. מקווה שנהנתם, תנו לייק, תעשו סאבסקרייב ותנו לנו תגובה. זה היה אור ממג'יק מניה, יש גם את פלג. סבבה? ביי.